לכל המאזינים העיקריים וכל הצופים העיקריים דרך ערוץ הקודש, הידברות, השם עליכם תחיו. אנו נמצאים בפרשה הזאת, פרשת פנחס, והתורה חוזרת על דברים שנאמרו כבר בפרשה הקודמת, בסוף פרשת בלק. אומרת התורה, וידבר אדוני אל משה לאמור, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי מעל בני ישראל, בקנאו את קנאתי בתוכם, ולא חיליתי את בני ישראל בקנאתי, לכן אמור לבני ישראל, לכן אמור, הנני נותן לו את בריתי שלום. והייתה לו לזרעו תחת אשר קינא לאלוהיו, בשם איש ישראל. חוזרת התורה על כל מה שאמרה בפרשה הקודמת, בסוף פרשת בלק. בשם ישראל, המוכה אשר הוכה את המדיינית, זמרי בן סלו, נשיא בית אב לשמעוני. שם האישה, כוזבי בצור. מה זה? רבותיי, למה התורה הקדושה, הרי כל מילה בתורה היא במשקל כבד מאוד. כל מילה היא שקולה, מדודה, אין מילה מיותרת, הכל נדרש. אם כבר התורה הקדושה בפרשה הקודמת כתוב, ויר פנחס בן אלעזר, מה הוא ראה? ראה מעשה ונזכר הלכה. נופלים אלפים אלפים מעם ישראל בגלל העניין הזה של הזימה שהתרבתה בעם ישראל, שהיו הולכים אחרי בנות מואב לזנות את ויחל העם לזנות את בנות מואב. בגלל הדבר הזה נופלים אלפים מעם ישראל, מתים, מתים, מתים. ויהיו במגפה 24,000, כתוב, ויבוא אחרי, ויהיו המתים במגפה 24,000, 24,000, לא מתוך כמה, אני יודע, כמה מיליונים שהיו, הם מעטים עם ישראל, 24,000, קילתה המגפה הזו של שבני ישראל התפתו אחרי איזה פיתוי של בנות מואב על ידי עצתו של בלעם הרשע. בלעם הרשע אמר לך ויעצך את אשר יעשה העם הזה לעמך באחרית הימים. מה פירוש? אמר בוא אני אתן לך עצה, נכון? לא הצלחתי לקלל אותם. הם נשארו חזקים עם היהודי, כי מראש צורים הראינו ומגבעות אשורנו, אף אחד לא יכול להזיז. אבל דבר אחד יכול להזיז אותם. מה יכול להפיל אותם? פיתוי. תפתה אותם. תן להם את בנות מואב. כך הוא אמר, תלכו, תנו להם משקאות, ינות, תפתחו, תנו להם בדים בחינם, ואז ייכנסו ככה לקנות, ואז תפתו אותם לעבירה, והם אפילו יהיו מוכנים חס ושלום, אפילו לעבוד עבודה זרה. וכך התפתו חלק גדול מעם ישראל. הלכו אחרי הפיתוי של הזימה, של אחרי בנות מואב, והלכו שולל. 24,000 יהודים מתו במגפה הזאת. וזה ממשיך. ויר פנחס בן אלעזר ראה חס ושלום שעם ישראל הולכים, הולכים ונאבדים. מה עשה פנחס? ויקום מתוך העדה. רבותינו אומרים, פנחס היה מתוך העדה, תלמיד חכם. מעולם לא ניסה ויקח רומח בידו, מעולם לא לקח, הוא לא יודע איך לוקחים, לכן כתוב ויקח רומח בידו. מי לא יודע שזה ויקח רומח? למה צריך להגיד בידו? המילה הזאת בידו, אלא ברגלו, במה לוקחים את הרומח? אלא באמת לומר לך שפנחס הוא באמת מעולם לא ניסה את מעשיו בעניין הזה לצאת לקרב נגד אנשים, מעולם. והוא אמר, ריבונו של עולם, עם ישראל הולכים וקלים, הולכים ומתים. מה אני אשאיר את הדבר הזה? אני אמסור את נפשי. אפילו שהוא ידע, שבט שמעון של זמרי בן סלו, נשיא בית אב, שהוא גם נכנס, התפתח אחרי הפיתוי הנורא הזה של העריות של בנות מואב, לקח את כוזבי בצור, והביאה למשה, ואמר, זאת מותרת, או אסורה, אמרו שלא אסורה, אומר, ואת המדיינית שלך, מי התיר את ביתו של יתרו, של ציפורה,
זה ציפורה שאשת משה. ומה? הלך ועשה משהו, ומשה רבנו לא ידע מה לעשות. מה עושים לו לבן אדם הזה? לא ידע. נשתקחה ממנו הלכה של בועל ארמית, קנאים פוגעים בו. ואז ויר פנחס ראה מעשה ונזכר הלכה שבועל ארמית, קנאים פוגעים בו, והלך חרף את נפשו למות. אבל רבותינו אומרים, 10 ניסים נעשו לו לפנחס באותו מעשה. לומר לך שהשם התברך, היה איתו. וזה מה שאומרת התורה. פנחס בן אלעזר, בן אהרון, התחילו כאלה, אמרו כנראה אולי בגלל שהוא בא מזרע, גם כן של ראו בן פוטי זה הלך והרג נשיא מישראל. בא כתוב, באה התורה מייחסת אותו לאהרון, הכהן אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות. הוא עשה את זה מתוך המניע שלו היה הצלת כלל ישראל. שעם ישראל היו הולכים ומתים, מגפה הייתה משתוללת, הולכת ומחלה בעם ישראל. אמר, אין שום דבר אחר, רק קנאות לקום ולזעוק ולהפסיק את העם, שימשיכו מלעשות כמעשה הזה, לזנות את בנות מואב. הוא הצליח. הצליח, וזה מה שהתורה אומרת לנו, שאל תדאג, אפילו אתה רואה כל כך כבר רבים הולכים, אין מה לעשות, בן אדם לפעמים מתייאש. באה התורה ואומרת, תראה, תסתכל, פנחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן, השיב את חמתי מעל בני ישראל, אומר הרבי נשחי, זה לא אורח האם הקדוש, אומר מפורש, אומר, מה זה השיב את חמתי מעל בני ישראל? אומר, לפעמים אפשרי לבטל את הגזרה, כשהגזרה עדיין היא בעליונים, עוד לא באה. אבל אם חלילה וחס כבר, גזרה כבר יצאה לפועל, אין מה לעשות. ופנחס בן אלעזר, במסירות הנפש שלו, הוא גרם, השיב את חמתי מעל בני ישראל. כבר הייתה גזרה על בני ישראל, הוא השיב אותה, את חמתי מעל בני ישראל. למה? בקנאו את קנאתי בתוכם. יכל לעשות הכל בסתר, לא. עשה את זה בגלוי לעיני כולם. למה? כדי להציל את כללות ישראל, ומההמשכיות של ההידרדרות שלא ימשיכו. ומה התורה אומרת? יש הסבר מה זה בקנאו את קנאתי בתוכם. אל תחשוב שפנחס הוא עשה את זה רק אז לאותה תקופה, אלא הוא יחדיר בעם ישראל את הנושא הזה של קנאת השם, לעמוד בפרץ, לעמוד איתנים, לדעת לזעוק מתי שצריך לזעוק, ולא לומר אני בסך הכל יחיד, הנה אף אחד לא עושה כלום, הנה פנחס היה יחיד, ולא אמר אני יחיד, מה יועיל לדבריי? לא יועילו כלום. יועילו. כל אדם באדם צריך לדעת, אני יכול, יש בכוחי, כל אחד יש בכוחו. לפעמים בן אדם בתוך בית כנסת רוצה, כבר התדרדרות גדולה מאוד, בתוך שכונה, בתוך עיר. רואה שאין מה לעשות, רבים כבר הולכים, מנתקים את עצמם מהתורה, מהיהדות. לא, אל תתייאש. תפוס אחד ועוד אחד ועוד אחד ועוד אחד, ותזעק, תדבר, תיכנס לבית כנסת, תזעק על הדבר, תראה, יביא עוד אחד, עוד אחד, עד שבסוף, ברוך, ותעצר, והמגפה נעצרה. זהו, על ידי זה, הוא עצר את המגפה. זהו, רבותיי, שאדם עושה משהו, בכוח, בעוצמה, הקדוש ברוך הוא ישתבח שמו, מסייע בידו. מעניין, זה פלא פלאות. כותב אור החיים הקדוש, היה איזו תקופה, היה איזה חגבים. חגבים, כתוב בתורה, יש סימנים לחגבים, שיש חגבים, סוגים של חגבים, שהם מותרים. אור החיים הקדוש, ביותו במרוקו, היה בא מדי פעם איזה סוגים של חגבים, שאור החיים הקדוש סבר, שהסוגים האלה של חגבים הם אסורים, ובני אדם אמרו, לא, יש לנו קבלה שהם מותרים. עמד אור החיים הקדוש בפרץ, וזעק זעקות אמים, רבותיי, זה שרצים, זה נבלות, אסור לאכול את החגבים הללו. ועמד בפרץ, והבטיח להם אור החיים הקדוש. תראו, ממש, מדי שנה, שנתיים היו מגיעים חגבים, ואוכלים, מחסלים את כל השדות. ממש, ואחר כך היה
קשה מאוד, התבואה הייתה עולה פי שלוש, פי ארבע, בגלל שהחגבים הגיעו, אז היו צריכים למצוא, להביא מאזורים אחרים את התבואה, אבל אור החיים הקדוש הבטיח להם. אם רבנו חיים בן עטר, אם אתם מקבלים עליכם כשמגיעים החגבים, לא לאכול, אני מבטיחכם שיותר לא ייראו החגבים פה באזור. וכך היה באמת. מאז שקיבלו על עצמם שלא לאכול, אף אחד לא אכל, לא נראו החגבים יותר באזורם. כך מעידים שנים, עשרות בשנים, לא נראו החגבים יותר, כי קיבלו עליהם שלא לאכול את הסוגים האלה של החגבים, שאור החיים הקדוש סבר שהם, אין בהם את הסימנים של הטהרה. רואים מכאן, מה היה אומר אור החיים הקדוש? תראה, יש מתירים, יש אומרים, תראה, אין מה לעשות. זה המציאות, אנחנו נמצאים במציאות כזאת. אסור לאדם לחשוב שאני נמצא במציאות כזאת ואין מה לעשות. תמיד יש מה לעשות. השאלה אם אתה רוצה לעשות. רצון יראב יעשה. אם תרצה, תצליח. אם לא תרצה, הכל תלוי ברצונו של האדם. הצניעות של עם ישראל, אנחנו צריכים ללמוד מהעניין הזה של בנות מואב. כל זה בגלל חוסר הצניעות. כך כתוב שהיו חס ושלום הולכות בערטול, מערטלות את עצמם לפני. בני ישראל מסכנים היו באים לחנויות שלהם בשביל רק לקנות בדים. הביאו בדי יוקרה, בדים בגדי פשטן לבנים, צוחצחים, כשלג, שישראל אוהבים אותם ככה להתעדר בהם, לבוש לבן, הפך לבן טהור. אז הם באו לשם בשביל לקחת, לקנות את הבגדים האלה. שמעו שיש שם קיתוניות, כלומר חנויות כאלה. מה עשו? הם שמו, היו, היה חום גדול, והם הרטלו את עצמם. הם מתהלכות בגדי פריצות, הרטלו את גופם כלפי היהודים. ומסכני היהודי בעד, שם את העיניים שלו, אמר, כמה זה עולה? בבקשה, תיכנס, תשתה, תאכל, למדת כל כך, זה בבקשה, חם בחוץ. הנה, מה היו משקות אותם? משקות אותם יין ישן, קר, מהחבית. ואז בזמנם עדיין לא נאסר סתם ינם. אז סתם ינם, אלא יין של עבודה זרה. זה לא יין של עבודה זרה. אחרי שהוא שותה והוא צמא, נצמע עוד יותר, הוא שותה עוד כוס, עוד שתת. ואז היין, נכנס יין, יצא סוד, מסובב, יסובבנו, יבוננו, כאישון עינו, על גוזליו ירחף. ואז נכנס בו כערה של עכנאי, והוא מתפתה חס ושלום עד כדיך, ועושה פעור, ועושה את כל התעבות. וכל זה ממה? מכלום. הוא לא חלם דבר כזה. הוא ישראל קדושים מהם. כל היהודים, כל עם ישראל קדושים. רק הפיתויים. הפיתויים של הרחוב. הפיתויים של האזור. הפיתויים של כל מיני הצגות וכל מיני מכשירים מסוימים. כל מיני חלה וחס סרטים וסרטנים שמביאים היום מכל האזורים, מכל התומעות של העולם. זה מפתה. לא להתפתות, לא להרכין את הראש, לעמוד איתן, תעמדי איתנה, תחי בצניעות, את מכובדת, את לבשי בגדי תפארתך עמי, זה בגדי התפארה של העם היהודי. ולכן, ביר פנחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן, ויקום מתוך העדה, כתוב שמה, לכן אמור הנני נותן לו את בריתי שלום. אומר המדרש, לכן נשבע הקדוש ברוך הוא, אומר, מגיע לו שכר. לא מובן. למה לא הגיע לו שכר? לפנחס. כל אדם שעושה מצווה, כל שכן, דבר של מסירות נפש, שהוא מסר את נפשו, היו הורגים אותו. ואף על פי כן, הוא מסר את נפשו, ודאי שמגיע לו שכר. מדוע באמת היה מקום לומר, בדין הוא, בדין שמגיע לו שכר. אז ראיתי באור נפלא מאוד, רבי יעקב אורנשטיין, אחד מהפרשים, יש לו ישועות יעקב, אז הוא כותב, מה זה בדין הוא שיטול את שכרו? בדין הוא שיטול את שכרו. יש איזה משל נפלא מאוד, שיש הבדל בין אם בן אדם עושה את המעשה של המצווה בסירות נפש, שהוא חייב לעשות את זה. הוא מחויב, זה הדין שלו. הוא חייב, הוא מנהיג, הוא חייב לעמוד בפרץ של עמו. אבל אם הוא לא, הוא רק מדלת העם, משורת העם, פנחס. הוא היה מהפשוטים. לא היה
מהגדולים, מהמנהיגים של עם ישראל. ולכן, הוא לא היה מ-70 הזקנים, הוא גם היה צעיר לימים, הוא לא היה מהמנהיגות של העם היהודי, אז באותה תקופה, והוא עשה מעשה כזה, אומר את התורה, בדין הוא שיקבל שכרו. הוא לא מנהיג, והוא עשה את זה. ודאי מגיע לו שכר. אומר, הוא מביא הרבי שחי, וגם בעוד ספרים ראיתי, כותבים את המשל, לא משל, את המעשה. מעשה בנפוליאון. נפוליאון היה מקבש ועורך, מקבש ועורך, כל ה... והנה, והגיע לאיזה מקום לעשות, או איזה מלך אחר, יכול להיות שאומרים את זה, מספרים את זה על מלך אחר, לא דווקא נפוליאון, היה מקבש ועורך, הייתה איזו מדינה קשוחה מאוד. אז אמרו, תשמעו, למה אנחנו, אנחנו עושים ככה? אז המלך יום אחד יצא לציד. היה חובב ציד. היה לו תמיד הולך איתו הגיבור שלו. תמיד הולך איתו איזה גיבור. יום אחד הוא הלך רק סתם לטייל, לא לציד. הלך, אבל יהיה תמיד... כשמזדמה לו איזה צבי רואה ככה בתוך העצים, אז הוא הולך, צד אותו. והנה, בזמן הליכתו שהיה הולך, ראה איזה צבי, רדף אחרי הצבי הזה. והיה לו רק איזה משרת אחד נאמן שהיה הולך איתו. תמיד הולכים איתו גיבורים, גיבור המדינה, אבל הפעם הזו היה רק המשרת שלו בגיל 15, 14, 15, שמגיש לו את התה, מנקה לו, מסדר לו את הבגדים שלו. והנה, באמצע הדרך, איזה שני ליסטים מזוינים, ראו אותם, רצו חס ושלום להרוג אותם. ורצו להרוג את המלך. מה עשה? תפס את החרב של המלך? הוא לא היה לו חרב בידו בכלל. תפס את החרב של המלך, הוציא אותו, והלך ומסר את נפשו, והתחיל להכות, עד שהרג את שני הליסטים המזוינים הללו, הרג את הגנגסטרים האלה שבאו לשדוד את המלך, להרוג את המלך. אחר כך המלך, כשהגיעו, אז עשה מסיבה גדולה לרגל הצלתו מהמוות ממש, ועלה על נס, העלה אותו, את הבחור הצעיר, נתן לו איזה פרס ענק, עתק, סכום עתק של כסף, ועלה אותו בדרגות, נישאות, שיהיה בתור איזה מנכ״ל של איזה בית המלך ובית המלך. טוב, והנה כעבור תקופה, המלך יוצא לציד, אבל כשהוא יוצא לציד, הוא יוצא עם כל הפמליה שלו, יצא עם כל הפמליה, והנה, בדרך, פתאום באו עליהם איזה כנופיה, איזה 4-5 שודדים, ואז הגיבור, גיבור המדינה, תפס אותם, ו... ממש הביס אותם, הרג את כולם. אחרי שחזרו, אז הוא מצפה, אותו גיבור, שגם המלך יעשה לו איזו מסיבה. לא, המלך לא עשה. עבר חודש, חודשיים, בא למלך, אמר לו, אדוני המלך, עוד לא עשתה לי את ה... על מה מסיבה? על מה מסיבה? מה אני אעשה לך מסיבה? אמר לו, אני הרגתי את השודדים, וזה, הצלתי את המלך. אמר לו, מה? אם היו נוגעים בי, הייתי תולה אותך. מה אתה מדבר? זה התפקיד שלך. בשביל מה אני נותן לך מזכורת, נותן לך בתי מלון, נותן לך אימונים, כושר, חדרי כושר, שתלך, וכל מיני טיולים, וכל מיני שאיבת אוויר שאתה תצא, ככה תהנה. בשביל מה אני נותן לך כל הזמן מזכורת מפולפלת, שאתה גיבור המדינה? בשביל מה? שאתה לא תלך תהרוג אותם? ולכן, אני... לא צריך לתת לך כלום, כי זה התפקיד שלך. אדרבה, להפך, אם לא הייתה, אם היו מצליחים לבוא להגיע בי, אז לא, הייתי צריך לפטר אותך. ואז, זה מה שהתורה אומרת. אומר לו, אבל אותו הנער, אומר אותו הנער, הוא לא חייב לי כלום. הוא לא הגיבור של המדינה. הוא לא מקבל, מקבל שכר של סתם שרת קטן. אתה מדמה את עצמך אליו? רבותיי, פנחס בן אלעזר, בן אהרון הכהן, ויקום מתוך העדה. הוא היה סתם מהעם, מתוך העדה.
יושב פעם, יושב עוסק בתורה, פתאום הוא ראה את המעשה הזה של עם ישראל הולכים ונאבדים, ועשה את המעשה הנועז, זכה פנחס. אומר לו הקדוש ברוך הוא, בדין הוא שיתון את שכרו. ולכן זה מה שאנחנו אומרים, פנחס הוא אליהו, הוא עתיד לבוא ולבשר את הגאולה, הנה הנוכי פנחס הוא אליהו, שעתיד לבוא אליהו הנביא, לפני ביאת המשיח, לבשר את הגאולה, נשמתו של פנחס. למה? כי הוא הביא ברכה לעם ישראל והצלה גדולה. כל מי שיזכה להביא ברכה והצלה לעם ישראל, שלא ימשיך ההידרדרות הנוראה, הידרדרות מוסרית, הידרדרות צניעותית. רבותיי, אנחנו נמצאים בימים של ימי בין המצרים. כל רודפיה בין המצרים השיגוה רודפיה. מי שרוצה לרדוף רודפיה זה רודף יה. כל מי שרוצה להשיג את השם יתברך בימים האלו, שאנחנו נמצאים בתוך 21 יום, שנקראים ימי בין המצרים, שהם, יש בהם הרבה דינים גם כן, הרבה דברים של הלכות מסוימות שאנחנו צריכים לקיים אותן. בוודאי לא תזמורות, לא כל מיני דברים, אפילו ברכת שהחיינו, אנחנו לא מברכים, יש כאלה רק בשבת קודש. הארי הקדוש אומר, טוב להימנע מלברך ברכת שהחיינו במשך כל ימי בין המצרים. עד כדי כך, אמנם הלכה שמותר מצד הדין, כך מרן, מורנו ורבנו, מרן גאון עוזנו ותפארתנו, מרן שאול ציון, רבנו עובדיה יוסף, כותב פוסק בחזון עובדיה, כותב מפורש, שמותר בשבת שבין המצרים, מותר לברך על פרי, על פירות. פירות מותר לברך ברכת שהחיינו בשבת. אם אדם, למשל, לא אכל סברס, לא אכל דובדבן, או משהו, דברים כאלה שהם, זה, ובדיוק הביאו לו בשבת שזה בין המצרים, מותר לו, או אפילו באמצע השבוע, אבל לא, צריך להשאיר את זה. חוץ מאישה שהיא מעוברת, ועוברת בשוק וראתה איזה פרי, ואישה מעוברת, הגמרא אומרת במסכת יומא, מותר לתת לה, אם השתנו פניה, מותר לה לברך על ברכת הפרי, אפילו ברכת שהחיינו, כי זה מצווה, אם לא תברך, אז מצווה עוברת, יתאבד את ברכת שהחיינו. לכן מותר לה לברך. אבל סתם ככה לא, אין עושים תזמורות בימים הללו, בין 17 בתמוז ועד לאחרי 9 באב. לכן נזהר בימים הללו, שהם ימים של התבוננות על חורבן בית מקדשנו, שתי חורבנות, בשל בית מקדש ראשון, בית מקדש שני, שנחרבו בימים הללו, ואנחנו חייבים לנהוג בהם כמנהגי האבלות שקיבלו רבותינו, ואנחנו ממשיכים בהם. וכל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה. יהי רצון שהשם יזכנו לראות סיסו את ירושלים כל אהביה. אנחנו נזכה ונסיס בבניין ירושלים, בבית מקדשנו, בתפארתנו. הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא, שיבוא ויבשרנו הגאולה בקרוב. אמן ואמן.